ומציע דף חוף חרס, השיעור מתחיל בעזרת השם, עשר וחצי שורות האחרונות של הדף הקודם. אומר רובע, הסתפקנו בשיעור הקודם, האם מה שמחזירים אביידה בסימונים זה דין דוי רייסה, או שמא זה רק תקונדא רבונון? מסביר רובע, אם תמצא לא אמא סימונים לאו דוי רייסה, אלא זו תקונדא איך הם מהדרינן איך אנחנו משיבים אביידתיה בסימונים? מסביר רש"י, כלומר, מה תקנה ראו חכמים בדבר להיכנס בספק להחזיר ממון למי שאינו שלו? אם ידי רייסה לא סומכים על סימונות, אומרת שיש חשש שזה לא שלו, אז למה תקנו כך? דניחלי למויצה אבי דנהדר בסימונים. מוצא אבדה נוח לו תקונה זו שהוא צריך להחזיר על פי סימונים, כאיכר לחיוב דולה לדידו, כדי שאם הוא יאבד, נעם ונעדר לבסימונים. אז זה הסכם הדדי. אומר לי ספר ספרי לרובי וחיוב דו מויסתוי ולעצמוי במומוי שאינו של מה יש לי מזה שהמויצה הוא נוח לו בכך? אבל מי שעבדה לו אביידה הוא לא נח לו. אלו ניחלה לבעל אביידה, למי אבסימונים ולמישקלה. אומר רש"י, כל עובדי עבדה ניחלו שתהא דת זו בישראל למי ספסימונים וכל אבו בנוי שנואית לנו. למה? מי דיודע דעידים לסלי. לפעמים אין לו עדים שיעידו שהחפץ שלו. אם יזקיקו דווקא לעדים, אז לא יבוא לידיו לעולם? ומי מר אומר, עדיף שיחזירו לכל האומר סימניה. כי לא שכיח מי שיכוון לסימנים המובהקים רק אני. הוא אומר לעצמו כולה עלמל לא יעדי סימנים מובהקים נידו. ואנו יאיבנה סימנים ובוקים נידו ושקלננו ואני אטול זאת. אז הסטואיסטוס אומרים לאו מובהקים מאמיש אלא מובהקים מסימני חברו. אני יודע יותר טוב מחברי כמו שנראה בהמשך אם יש ויכוח ביניהם הוא אומר כאלה סימנים כאלה סימנים. ממילא נוח לכל אדם. שואלת הגימור אם אתה קונה בנויה על כך אלוהד אתנם, למדנו בסוף הפרק הקודם. רבי נשים גם לאלוהים אומר, איך עוד הלוי משלויישו אדם מוצא שלוש שטרות. שבשלושתם אחד לבע אבל בשלויישו, רוב נבע משימן רוב נבע מלוי וכך הלאה. יחזל אלוהי, זה ברור שנפל מהלוי, כי איך שלושתם מגיעים בבת אחת? שלוישו שלא במינוי, איך עוד? יחזל אל אלוהי. עכשיו ככה, שאומר אמרו להחזיר לו למלוי. בלי עדים בסימן זה שאומר שלושה היו ומשלושה לווים. ואם מן הלווה נפלו שכבר פרם, אז מה, ניחא אל אלוהיו אלא דור אלוהי, שיחזירו על פי סימנים? זאת אומרת הגימור מבינה כעת שצריך סימנים. אלו מאי? אם במקרה הפוך, דהיינו, שיש לה, לה שלושה שלובו מן האחד יאר למלווה על, על פי סימנים, רק המלווה... לא מאמינים בסימונים, הלוי וגם אם הוא יאמר סימונים לא נחזיר כי איך מגיעים שלושתם ביחד, אבל עמל וגם צריך שיאמר סימונים. אם כך, נכון שבדוב... שככל שמדובר בחפץ רגיל, אז בעל הויידה הוא מסכים שאחזיר על פי סימונים, כי הוא אומר, מסתום אני יכוון לסימונים המובהקים יותר, אפילו שיש לו חשש שאדם האחר יבוא וייתן סימונים והוא ייקח זאת, הוא מסכים להיכנס לסיכון הזה. כי מה האפשרות השנייה, שהוא יצטרך להביא אידים וזה אין לו, אז יישאר ביד המויצה, וזה אף פעם לא יגיע לידו. אבל באופן שלפנינו בשטורס, אז הלואי ולא צריך את השטורס. טוב לו שישארו אצל המויצה, וזה כמו שזה שרוף, כי אי אפשר לגבות בזה. אם כך, ודאי שהוא לא רוצה שיחזירו על פי סימונים. אז אם אתה אומר שזה תם התקונה, מה אומר שם? אומר לי הוסום, לא צריך בכלל סימונים. כאן אנחנו אומרים, סבורו, איך עוד הלאי ומשלוי שוירזו ללאי ו... לגבי לאי ושכיחא, לגבי מלווה לא ישכיחה. איך יש למלווה שלושה שטרות ביחד, שאחד לבא משלושה, איך מגיעים למלווה השטרות האלה? הרי רק הוא אחד מהמלווים, שניים אחרים זה מלווים אחרים. שמע ממנו מלווה נופול. כיוון ששלושתם ביחד, שהוא עדין להפך, הוא הדין להפך, שלוישהו שלו והוא מאיחוד ירזל למלווה. דגבי מלווה שכיחה, שהוא הלווה לשלושתם. כתבל לוי ולא שכיחה, שם לא צריך בכלל סימונים. שואלת הגימור, יש שם המשך במשנה, לאודת נען, מוצו תכריך של שטורויס, או יא של שטורויס, הרי זה ירזיר על פי סימן של הכריכה, של האגודה, של המיניה, כמו שראינו שם. או חן עבד ניחא ללוי ולהדור אלה למלווה. ודאי עדיף לו שישאר אצל המויצה, אלו אמרו בהכרח שאנחנו לא מוצאים טעם לתקונה, הסימונים רייסם, ומה המקור? נכסיב אוי אוי אמחו, אה דרוישו הכי חויסוים. האבדת תהיה אצלך עד שאחיך יבוא וידרוש. זה מיותר וחיתה לו על דעת חו שיתננו קודם שדרשנו. אלא דורשי הוא, אוי אימחו, דרוישו הכי חויסו, אתה תדרוש את אחיך. לפני שאתה מחזיר לו, דורשי אמרם היו, אוי נרם בזה שהוא טוען מינו. אז למעשה, בשיעור הקודם, בדף ח"ז, הגימורה אמרה שזה לא ראייה, כי אפשר לומר שעל פי יעדים. אבל, לא מסביר הריטבו, כך שכעת שאמרנו שאנחנו לא מוצאים שום טעם לתקון בתקונוס חומים, אז בהכרח שכך כוונת הפסוק, בסימונים דוי רייסה. ממשיך עומר עובד, אם תמצא לאי מה סימון עם דוירייסה, אז כך וכך. אז קודם כל מפסיקה הגימורה, אם תמצא לאי מה, או פרושיט לי סימונים דוי רייסה, כבר סיכמנו. עונה הגימורם שמנהיג אלמם הקדשא נינא, כמו שסיכמנו בדף הקודם, שדורשיהו על פי איידים. ואם כך, מה הטעם של תקונוס חכומים? אם כך סימונין דרבונון? אנחנו לא יודעים מה הטעם, אומר הראש. אבל לא ברור לנו שהעניין, אבל אם נאמר שסימונין דאי רייסא, אז הדין הוא כך. ובעצם, כל רשימת הדין, זה לא משנה אם אומרים סימונין דאי או סימונין דרבונון, עוד מעט נראה למה הוא נקט, אם תשומש סימונין דאי רייסא, לרבוסא. אז קודם כל כך, אם יש שני אנשים באים לפ אז כיוון ששניהם אותו דבר, יניח עד שיובר ליהו, יאמר מי מהם הביילים. מה קורה אם אחד אומר סימונים והשני ואיידים. השני מביא עדים שהם ראו שזה נפל ממנו או שהם יודעים שזה שלו. אינו סנה לבעלו עדים, אומר רש"י, ולכן הכת רובע אם תמצא למה סימונים דוי רייסה, שאפילו אם סימונים דוי רייסה, בכל זאת עדים עדיפים על סימונים. אם סימונים דרבנון, אז ודאי שעדים עדיפים כי סימונים דרבנון ועדים דוי רייסה. מה קורה סימונין, אחד אומר סימונין והשני וסימונין ואי דכות, גם מביא אי דכות שמעיד שהחפץ שלו. אז אי דכות כמנדלסה דומה, כאי דכות במומין, לא יכול לחייב מומין. ממילא זה נשאר סימונין וסימונין ויניח. ומה יעשה אי דכות מחייב שבועה, איך כאן נדון בראשונים, האם גם כאן הוא יוכל לחייב את השני שבועה שיישבע שלו, כדי שיעשו יניח. מה קורה, אחד מביא אי דה דהריגה, שהם מעידים שהוא הרג את הבגד. והשני מביא ואידי נפילה שהבגד נפל ממנו, תינוסל אידן נפילה, דאמרינן שניהם צודקים. הוא באמת הרג את הבגד, ואחר כך זבוני זבנה לשני, ומי נשחר רינן נפל, הזה שנפל ממנו הוא הבעלים. מה קורה למשל בטלית, ואחד אומר מידס אורקוים, והשני הוא מידס רורקבוים, תינוסל מידס אורקוי. למה? כמו שאנחנו מתכסים בטלית, אז הרוחב של הטלית היא על הגובה של האדם. אז זה יכול להיות למידס רורבוי, שיעור איכו משר הוא שיער כמה רוחב שזה כאן מכס אל המור וכו', זה לא היה הבעלים. רק הוא ראה את הבעלים, שאז הוא מתכסה בטלית, הוא שיער את הרוחב. אבל מידס אורקוי, שהיא, אי אפשר לשער אותה, צריך למדוד אותה בדיוק, כשאדם מתעטף בזה אי אפשר לדעת, לא יהיה משטער לו. אז מי שאומר מידס אורקוי, כנראה שהוא הבעלים. אחד אומר מידס אורקוי, הוא מידס רוחבו, הוא אומר כך אורקו, כך רוחבו. אור והשני אומר, הוא מידס גמוב. הוא אומר, את ההיקף הכולל, הוא לא ידע כמה רוחב, כמה אורך. אינוסן מידס אורק ורובויק הוא יותר מפרט, זאת אומרת שהוא יודע יותר טוב כנראה שהוא הבעלים, השני רק ראה אצל חברו. מה קורה אדם אומר מידס אורק או הוא מידס אורק בויק? מה שני אומר מידס משקלויסוב, כמה שוקלת הטלית? אינוסן למידס משקלויסוב, כי זה סימן מובהק יותר, כי בדרך כלל לא שוקלים בגד. מה קורה שמוצאים גט? הוא, הוימר, הבעל אומר סימוני הגט, אומר ממני נפל, שנמלחתי, לא לתת זאת לאשתי. והיא אומרס, האישה אומרת סימון מהגט, היא גם לה, היא אומרת את וממני נפל, הוא כבר נתן לי את זה, הוא כבר גירש אותי בזה. היא נוסעין לא. כי הוא, ודאי שהיה לפני זה הגט אצלו, הוא יודע את הסימונים. אבל היא, אם הגט לא הגיע לידה, היכן יודעת יודע את הסימונים? זאת אומרת שהגט כבר הגיע לידה. וברת הגמור במאי, איזה סימונים מדובר? אילי מבמידס אורקוי ורורבוי, אז מי אומר שהגט הגיע לידה? דילמא בהדי דנוקיטלי, בשעה שהבעל החזיק את הגט, חזיתי. והיא שיערה את האורך והרוחב, אלו מדובר שהיא אומרת סימן מובהק יותר. נקב יש בו היא בצד דויספלויני בגט. והגימורי נוקטת סימן מובהק, שבצד דויספלויני. זה מועיל גם אם נאמר סימונים דרבנון. אבל באמת אם ננקוט שסימונים די רייסם, מספיק שתאמר שיש נקב בגט, לא צריך דווקא בצד דויספלויני. מה קורה? הוא או אימר הבעל אומר סימוני החוט שהגט כושר בו, והיא אומרת סימוני החוט, אז שוב היא נוסעת לו, כי ברור שכבר הגיעה לידה. עוברת הגימור במאי, אילי מבחברה ובסומקה, היא אומרת שהחוט לבן, החוט אדום, מי אומר שהגט הגיע לידה? ודין מבעדי דנוקית לב, שעה שהבעל החזיקה את הגט, חזית, היא ראתה את הצבע של החוט. אלו במידס אורקוי, הראשונים מסבירים, בגט אמרנו שזה לא ראייה, כיוון שגט הוא לא מתקפל, אז יכול להיות שהוא החזיק את זה והיא ראתה את העורף ואת הרוחם, אשר אם כן חוט שאפשר לקפל אותו, אז היא יודעת, אם היא יודעת על מידס אורקות, אומרת שהגט כבר הגיע לידה. מה קורה? הוא או אימר בחפיסו, מצאת את הגט בתוך חפיסה, בתוך כזה נרתיק של אור שלמדנו ליל. ואם אימרס, אז סימן הוא שמצאת את זה בחפיסו, היא נוס אין אם הייתה אימי. זה לא ראיה שהגיעה לידה, למה היא אומרת כך? מידע יודו, היא יודעת וכל מדעיסלי מכירה את בעלה, שכל מה שיש לו בחפיסו דמנחלי. אבל הראשון היא מקשים, אבל למה היא נוס אין אם? זה ספק, אולי הגיעה לידה, אולי עדיין לא הגיעה לידה, ויש בזה כמה תרוצים. אומרת המשנה ועד מוסאי חייב לאחריז אבידה שהוא מצא. יש כאן שתי שיטות. שיטה ראשונה עד כדי שיעיד אובוי שכנו ונראה בגימור מה הכוונה דיב רבי מאיר. רבי יהודה אימיר, שולש רגולים. בזמן שהם מסמיקדוש קיים, אז כולם עלו לרגל, ולפעמים אדם לא עולה לרגל, אבל בתוך שלושה רגלים, כולם כבר עולים. המרשל מסביר כי מי שצריך להביא נדר ונדובה, אז אם הוא לא יעלה שלושה רגולים יעבור על בלתי אחר. ממילא בשלוש רגלים הוא מכריז. ואחר הרגל לאחר הוא נשאר בירושלים עוד שבע יומים כדי שיהיה לך כל אחד מכלל ישראל לבייסוי שלוישו, מאז שהוא ישמע את החוזה שלושה ימים עד שיגיע לביתו מי שגר רחוק, נראה בגימורי, והוא יבדוק אם חסר לו אבידה שהכריזו, ויארזו שלוישו יהיה לו עוד שלושה ימים לחזור בחזרה, אם באמת הבדל לאבידה, ויחריז יהיה עם מייחוד. אז רש"י אומר שהוא שיכריז אני עבדתי ואלו סימניה. ראשונים אחרים מבהרים שה... האלה שמצאו מכריזים שוב אחרי שישה ימים, שוב מזכירים שאני מצאתי את זה והוא מצא את זה וכך זה שכבר בדק בבית וראש החסר לו, יבוא וייתן את הסימונים וייטול. אומרת הגימורי, מה שרמייר אמר עד שיהיה לו בשכינוב, תו נהרד ראינו בברייסה, שכיני אביידה. מהי שכיני אביידה? אילי מי דה בעל אביידם, השכינים של בעל החפץ. אי עוד לי, הוא יודע מי בעל אביידה? ליזו ולהדרי עליהם, מה עוד צריך להמתין שהשכנים שידעו, שייגש אלו שכני מוקם שנמצא זה השט... האזור שבו נמצא אביידה, כל השכנים שם, שמא שלהן היא מסתבר, שנפל ממישהו מהאזור כאן. רבי יהודה אמר וכולו, אז מה ראינו? שמי שגר הכי רחוק בביס אמיקדוש, שלושה ימים הוא נמצא בבית, ורמינו למדנו מסכת סטייניס. בשלושה שלושה במרחשוון, שועה אלינו לסגשון מתחילים לבקש, וסיינתה לו מורתו לברכו. רבי מגמליאל אמר בשיבובים, עד זין אחרי שממתינים. שהוא חמיש עשויים אחר החג, כדי שיגיע אחון של בארץ ישראל לנער פרוס, ולא ידביקו הגשמים בדרך. אז זאת אומרת שצריך חמישה עשר יום לחזור הביתה, ואתה אומר שלושה ימים. עומר רבי יוסף לוי לא קשי, כאן במקדוש רישן, מדובר במשנה בית איניס. כאן במשנתנו במקדוש שני, במקדוש רישן, דלוי נפישא ישראל טובה, היו הרבה ישראלים נכסיבו יהודה וישראל רבים ככל השער על היום לרויב, בהנה כולי, אז צריך חמישה עשר יום, במקדוש שני דלוי נפישא ישראל טובה. לא היו כל כך הרבה בכלל ישראל, יחסימו כל הכל, כך עוד ארבע, ריבו, אלפיים, שלוש שלושים שישים, לא יביינו כולי, עד משנתנו מקדושני. עומא לאבייב, עוקסי ומקדושני, וישו הכויאנים הלויים מגוימו, והמשוררים השוירים וכל ישראל בעורריהם. זאת אומרת, אפילו שכלל ישראל מאוד הצטמצם, אבל היו מפוזרים בכל הערים. אז מי שגר רחוק במקדוש ראשון, גר גם במקדושני רחוק, אותו מרחק. וכאילו, אומרת הגמור האמת, איפכי מסתעבת, צריך לתרץ להפך. מיקדוש רישן, משנתנו נדבר במיקדוש רישן. דנפישי ישראל טווי, שהיו הרבה ישראלים. דמצא וסעל מלשון צבתא, טובים השניים. יש הרבה אנשים שהולכים מכאן לכאן, ומשתק חשיירתם. במצויות שיערות דאז לבים בימום או בים בלילה, שיש סיבוב גדול אפשר ללכת גם ביום וגם בלילה. לא יהיה בי נקולאי, לא צריך כל כך הרבה זמן, וסאג בית לא סיימן מספיק שלושה ימים. מיקדושייני, בזה מדובר במסכת סטייניס, דלא ינפישי ישראל טובה, ולא ימצא וסלמה, ולא ימשתקחי שיירת דז לבין בימו ובימי בלילה, בי נקולאי צריך חמישה עשרה יום. הסטואיסוס מקשים, הרי אם אתה אומר שמיקדושייני צריך חמישה עשרה יום, כהולכים רק ביום ולא בלילה, אז במקדושייני, אז אם שולחים, ג... ב... במקדוש ריש שולחים בים בימי ובלילה, אז מספ הולכים כפול, אז חצי מ-15 יום זה שבע וחצי ימים, אז לעם מספיק שלוש. אומר תויספס, דכי לו השכיחי שיירת, אבן הולך בלילה, גם כל היום אינו הולך. כי לא ימצא מלום בערב. אז אלה נמצא שהפער הוא שלושה ימים וחמישה עשר יום. זו דרך אחת, רוב אומר, לא ישנה מקדוש ראשון ולא ישנה מקדוש שני. באמת, אם רוצים ללכת על עיקר הדין, אז צריך לתת תמיד חמישה עשרה יום, כיוון שהאנשים הרחוקים עוד לוקח להם חמישה עשרה יום רק להגיע. אבל לא הטריחו רבון הבאבי דו יאסא שהוא יצטרך להמתין בירושלים למעלה משלושים יום, חמישה עשרה יום הלוך, חמישה עשרה יום חזור, לא הטריחו, אמרו שבעה ימים מספיק. עומר אבינה, שמע מינו מכך שאמרו שלושה ימים הלוך, שלושה ימים חזור, ולא נתנו, לא נתנו עוד יום לבדוק מה חסר לו, כי מכריז, תראה בעומד בייז, מחלואיקס לגבי זה, אבל אבינה מוכיח מאמישנה כי מכריז גלימה מכריז. אומר רש"י זה שמצאה מכריז שם חפץ, אם זה גלימה, אומר טלית מצאתי. ולכך לא צריכו לתת שהות יום אחד לעיין בקהילה מה אבד. שאדם יודע כמה טליתות יש לו, כשהוא כשבביתו בודק עם צאנה ואין צריך שהות. אבל דאיסל כדאי תוך אבידסם מהכריז מאחיז מצאת העבידה, הוא לא מזכיר את שם החפץ. והנה למיתפל אחד יומי, צריך להוסיף עוד יום ליונה לי במונה. כל אחד צריך עוד יום לבדוק אם חסר לו איזשהו כלי. אלו שמע אמינו גלימה מאחיז שמע אמינו רוב האומה לא. אפילו תהי מעבד את המאחיז. לא הטריחו רבונן בעבד היועס המידה שיצטרך לשהות שם יותר משבעה ימים. תנו רבונן, רגל ראשון כשמאחיז אומר רגל ראשון. זה רגל ראשון, כדי שהעובד לא יטרח לחזור. הוא יודע, יש לי עוד שתי רגלים לפניי. רגל שני, הוא אומר, רגל שני. רגל שלישי, הוא אומר סתם, הוא אומר, אבידה מצאתי. הוא לא אומר איזה רגל עומדים. כדי שלא יסמוך העובד על הרגל הבא. ואמי, להם רגל שלישי, וכך הוא ידע. או נהג גמור אדלו עושה להחלופה בשייני. אולי הוא לא ישמע טוב, הוא ידמיין שהוא שמע שייני, באמת הוא אמר שלישי, לכן אומרים שלא יאמר כלום, ואז הוא יודע, אם לא אמרו כלום, זאת אומרת שכבר הזדמנות אחרונה, אני צריך מיד לחזור אם אני אמצא שזה שלי, אני אחזור מיד לירושלים. הגמור נע מאסיה להחלופה בראשון, שלישי, גם אם הוא יחליף, למעשה יש לו עוד רגל, אבל בהזדמנות האחרונה צריך יותר להיזהר. תונו רבונו בראשונו, בזמן שמסמידו של קיים, כל מי שמוצה אבי די, או ימה כריזה לו, שלוישור הגולים, ואחר רגל, אחרון שבע סיומים. כדי שילך שלוישור וירזו שלוישור ויחריזה ימי אחד. מי שחורה בי סמיגדור שיבונו ימי רבי סמיגדו, שיבוני, ימינו, הסכינו שהם שמכריזים בו תקניסוס ובו תמידרושס. ומי שראה בו אנוסים, או מתנראים מה הכוונה, הסכינו שיהיה מודיעין לשכינו ולמיודועוב ודיו. מה עם מי שראה בו אנוסים? עונה הגימורת דאמרי, אבי דתא דמלכה. היו רא אז אי אפשר להכריז יותר מדי בפרסום כמי יבואו. מספר את הגמור <ספר> רבי ים מאשכח אודיה דדינרי הוא מצא כלי מלא זהובים. אהור <ספר> אורוי מועדקו מירטס עמד שם רומאי והוא ראה מרועד שהוא רואה אותו. אומר לי אל תפחד זיל שכהן עכשיו אתה יכול לקחת את זה עצמך דלאף פרסי אני לא מהפרסים דאמרי שהם אומרים אביידת אלה מלכה. תונו רבונון, אבן טויאן אוי סוב ירושלים. כל מי שעובדו לאביידה נפטו לשום וכל מי שמועצה אביידה נפ זוהי מדו מכריז, וזוהי מדו נויסן סימונים ונויתלו. ראשית מקבצס אומר, שלכן קראו לזה אבן טויאן, כי כולם טוענים עליה דברים. אה, זה מכריז על אבידה, זה נותן סימנים. וזוהי ששוננו מסכה בחוי בחוינה מעגל שביקש על גשם, הוא אמר להם, צאו וראו עם נמכס אבן הטויאן. אם הגשמים כל כך מרובים, שהתכסתה אבן הטויאן בגשמים, אז יש יותר מדי גשם, אני אתפלל שיפסיק הגשם. אומרת המשנה, עומר אסא אבי ולא יאמר סימונא ואו רמאי, אף על פי שאומר סימונאו, לא ייתן לוים, שנאמר עד דרויש אוכיחו איסוי, עד שתדרויש אוכיחו אם רמאיו, אם אינוי רמאי. אז דמייסא תיספס, בדף הקודם אומרים, שעיקר הפסוק בא לומר, שצריך לברר האם זה שלו על פי סימונים, או על פי עדין כמו שדחו. הכסמכת אל תקונס חחומים שתיקנו, שלרמאי לא משיבים בסימונים, אז הסמיכו את זה על הפסוק הזה. אומרת הגמורי איתמר, כמו שהזכרנו לעיל, יש מאכלוי כס, איך מכריזים? רב יהודה אומר, אבי דתם מצאתי אבדה. הרב נחמן אומר, גלימה מאכריז, מכריז את החפץ שהוא מצא. רב יהודה אומר, אבי דתם די אמרס גלימה מאכריז, חיישינן לרמאי. אומר רש"י, שמא שמע עובד, מתעונן בין שכניו, תליטי נבדה. וזה הרמאי, אז בעצם אומר הריטבו לרמאי לא מחזרים בסימונים, אבל אולי האדם שאנחנו לא מכירים אותו כרמאי. הוא כעת, הוא רמאי, זה יודע סימונאו. וכשאיש מהסמויצו מאכריז טליס מוצוסי, זה אומר, אה, או, זה כנראה שלא, יוקום ואיתן סימנו. איל כוכב ויידתם מאכריז, ואינו נותן לב לומר טלית, זו עבדתי, ואלו סימני הרמה, אלו הולך לומר טלית, אלו סימנים, רק אם מקרבים אותו לעניין, והוא שומע שחברו איבד טלית, אז הוא הולך לרמות. רב נחמן אמר, גלימה מאכריז, כדי שמי שעבד לו גלימה, לקרב את העניין, שיוכל להחזיר לו את זה, אבדת, אז לא כל אחד עולה בדעתו שזה האבד מה אתה אומר לרמי? לרמי לא יחשינן. ואם כן, כן, כן תחשוש, אין לדובר סוף. כי גם כאן הרמי אומר, או, oh, חבר שלי איבד טלית, והוא מכריז אביידה, אז אולי זה הטלית, ואני אלך ואני אנסה את עצמי. אני אומר, זה הטלית, ואם כן, אני אומר את הסימנים. ומילא, כיוון שממילא אי אפשר לתקן לרמי שאנחנו לא מכירים שהוא רמאי אז עדיף לקרב את האביידה ל... לעובד, ולכן מכריזים את שם החפץ. אומרת הגמורת, נענה משנתנו. עומר האובדס האווידא ולא עומר הסימונאו, הרי זה לא ית אלוהי. עכשיו כך, אי עמד בשלימה ויליתם מהכריז ולא מזכיר את שם החפץ או קומה אשמלון, שאדם הכריז ויליתם מוצאתי. אף על גב שבא אחד ואומר, אני יודע מה מצאת, דומה גלימה. טלית, נכון? לא, כי לא עומר לא ויליתם מהכריז, אז זה לא מספיק. אלוהי ימרס גלימה מהכריז, אז מה אומרת המשנה? שעומר יהיו גלימה. המוצא הכריז מצאתי גלימה. ועומר יהיו מצאת גלימה. צריך למימה כאילו יומר סימוני לא מהדרין אלי, הרי לא אמר כלום. אז יראייה שהאבדת המכריז. ועל זה אומרת המשנה שלא מספיק שיכוון את שם החפת, אומר זו לא ניתן סמנים. עומר אפס עפר זה לא ראיה. לא, לא מתכן שגלימה מכריז. עומר אי הוא גלימה. ומה שהמשנה אומרת, עומר אס אבד אל עומר סמנו הכוונה, ועומר אי הוא סימונים. ומאי לעומר לא אס לא אמנו לעומר סימונים ובהו דידו. אז שוב, טויסס ליל אומרים שאין הכוונה שהוא לא אמר סימונים מובהוקים ממש, אלא הוא לא אמר סימונים בינונים. הוא נתן סימונים קלושים. למשל, שזה אדום, שזה שחור, שזה ארוך, שזה קצר. זה לא שווה כלום, עד שייתן סימונים סימונים בינונים, או סימונים מובהוקים ביויסון. מה ראינו והרם מאף על פי שאומר הסימונים אריזו ליטו, לעיתונו רבנו בראשינו, כל מי שאובדו לעבי די, אז הוא בחרז כשכושר, או יונויסון סימונים ונוית לו. מי שראה בו הרמואין, יסכינו שיהיה אמרים קודם כל צייבו ואיידים דלאב רמיית שמכירים אותך כאדם כשר ואז אם תאמרת סימונים ותויל. כי עוד אהבו את הרב פופה אביו של רב פופה עירקס לך מורה נאבד לו חמור והשכחו מצאו את החמור. הוא רצה לתת סימון לקבל. עושה לקמי דה רבי בר אבו נאמר לי אמר לו קודם כל זיל אייסה סעדה דלאב רמיית ואז ותויל על פי סימונים. עוזן אייסה סעדה הביא עדים. העדים נכנסו לפני רבי בר אבו נאמר לו שלא תמרה ביד עיתום בדרמייו בי בעיקרון היה צריך לשאול, אתם מכירים אותו כאינו רמאי? באמת ככה הם חשבו שהוא שואל אותם, אבל הוא שאל אותם להפך, אתם מכירים אותו כרמאי? אמרו לי אם כן. כי הם אפילו לא קלטו את השאלה, הם היו בטוחים ששואלים אותם, האם אתם מכירים אותו ככשר? אומר להוא אמר להם, אביו של רב פופה, אנו רמויה אנו, אני רמאי, אומר לה ענן לאו רמיית קמרין, זה מה שהתכווננו לומר. אז בעצם תמיד, באיידים יש דין שאינו חוי חויזר ומעגיד, לא יכול לחזור בו לומר, לא אמרתי כך, עכשיו אני אומר כך, אבל כאן אומר רבה ברבוני, מסתבר שזו הייתה דעתה מתחילה, למה? לא ימייסי איניש חויף סל לנפשי. אדם לא הולך להביא עדים שיעידו כנגדו, אם הוא יביא אותם זאת אומרת, שהיה בטוח שהם באים להעיד שהוא לא רמאי, אלא מסתבר שהם טעו, כי הם חשבו שאני שואל אותם, אתם מכירים, אתם מכירים אותו כן או רמאי, ועל זה הם ענו מכירים אותו כך, ולכן אין כאן משום חויזר או מגיד, ואפשר לקבל את עדותם, וממילא התברר שהוא לא רמאי ונטן את הסימונים והחזירו לו את החמור. עד כאן דף חופחס.